ערב טוב לכולם, ידידי השר ליצמן, סגן השר איציק כהן, רוני, מנהל בית חולים, כל המכובדים. את האמת, זו פעם ראשונה שאני נמצא במקום שלא עשיתי כלום. ואפילו הבנתי שמה שניסיתי לעזור ברמי גם לא הלך. אבל ילך, אתה אומר. אז לא עשיתי כלום. אבל הגעתי כאן לברך. אני מכיר את רוני הרבה שנים. אני מכיר את החשיבות של הבריאות אצל השר ליצמן. ואני חושב שיש לנו שיתוף פעולה מצוין. ואחד הדברים באמת שהשיחות הראשונות שלנו, אני חושב עוד לפני שהושבעה הממשלה, ודיברנו על האתגרים, ואמרתי לו, השר ליצמן, אני בבית שלך בבריאות. אני לא יודע, השר ליצמן, אם נצליח לעשות את כל הבתי חולים בארץ, כמו יחילוב, אבל לפחות זה צריך להיות הכיוון. לראות פה בית חולים ממשלתי, עירוני, ציבורי, שנותן שירות ו-R&D וחדשנות וטכנולוגיות ברמה שיש פה, זה דבר שמחמם את הלב, וזה דבר גם, אמרתי את זה לרוני בדרך לכאן, בית חולים, שלא יהיה במקומות האלה, רוני, ולא יהיה לו R&D, ולא יהיה לו חדשנות, ולא תהיה לו טכנולוגיה, ולא יהיה לו מגדלים כאלה, וזה לא מגורים, זה קומיוניטי. פנו פה קהילה, פנו פה בשירותים, מעונות, כיתות, ואני מניע שעוד יהיה פסיליטיס מסביב. אין מה לעשות, העולם התקדם, ובית חולים שלא ייתן את השירות הזה לצוות שלו, כדי לגייס את הצוות הכי טוב, ולכל הצוות, איך אמרנו אותה, שליש, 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 לכל הקהיל הזה, הוא פשוט לא יכול לעמוד בתחרות ולא יכול לעמוד בקצב של ההתקדמות. אני לא יודע אם ליצמן יגיד דבר תורה, אז אני אגיד. אנחנו יודעים שאומרים מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. הבית זה בית המקדש. דוד לא בנה את בית המקדש, שבנה אותו זה שלמה. אבל דוד התחיל, אומרים רצה, אבל התחיל. ולכן אומרים חנוכת הבית על שם זה שהתחיל. אז פרופסור ברבש, איפה נעלמת? אז איפה? פרופסור ברבש, באמת, אני מודה לך בשם המשרד שלי, שבאמת סייע יחד עם מיכל בצורה, אני זוכר, יוצא דופן, לפחות בשנתיים וחצי שאני כאן. והשר ליצמן, תודה רבה לך באמת על כל המאמץ, וקיבלנו פה גם סקירה על קיצורי תורים, על כל הפעולות האלה. פרופסור גמזו סיפר היום שכבר אין, כי אין תור לא ב-MRI ואין תור ב... ניתוחי שקדים לילדים, ועוד ועוד ועוד. זה החזון של שר אוצר או שר בריאות שמרשים לעצמם להגיד, אנחנו באנו עם אוריינטציה חברתית. בריאות הציבור שחשובה, דיור בר השגה, קיצורי תורים, שירות לכל תושבי מדינת ישראל. לא חשוב אם הוא חרדי, ולא חשוב אם הוא חילוני, ולא חשוב אם הוא גר בתל אביב, ואם הוא גר באזור. ההתמחויות שיש כאן, הסיוע שאתם נותנים לעם ישראל, הוא סיוע חשוב. אני מאוד מודה לכם. המשימה שלי עכשיו, היות והתחלתי ככה שלא עשיתי עד היום כלום, מפה והלאה, כעיסו אותי, אני אמשיך לעזור לכם. תודה רבה. הרב יעקב ליצמן, לשאת דברים. כבוד ידידי שר האוצר, שר כחלון, סגן שר איציק כהן, מנהל מנכ״ל בית חולים, קהל נכבד. שר האוצר אופייני כי הצניעות שלו אומר לא עושה כלום. הוא לא צריך לעשות כלום, זה מספיק שיודעים במשרד שלו שהוא חברתי וצריך לעזור לחלשים וצריך לעזור לרופאים. זה עושה את הכל, לא צריך לצפות את זה. ואכן החותמת של גם הבניין הסוף של זה וגם של עוד דברים, מה שקורה במערכת הבריאות, עם כל הכבוד לשר הבריאות וכל הכבוד למערכת הבריאות, זה כולו של שר הבריאות. אני עוד דבר אחד רוצה להעיר לפני שאני אכנס כמה דברים בבריאות. שר הבריאות, אפשר להגיד את המילה מוסר את נפשו בנושא הדיור. הוא עושה את הכל לכולם. אני שומע רעש. שר האוצר. שר האוצר אמרתי. אמרתי בריאות. לא, לא, לא. סליחה, אני מתנצל. לא,
לא, לא, לא, לא, לא. שר האוצר, עוד פעם, עוד פעם. לא, פעם שנייה זה יותר טוב. שר האוצר בונה ועושה תוכניות, מוסר את נפשו לדיור, מה שאף אחד לפניו לא עשה, ואני אומר לכם, אף אחד לא יעשה גם. לא היה בהיסטוריה מה שבן אדם עשה בנושא דיור, כולל כל המגזרים, לכולם. אין הבחנה, והוא עושה את זה, הולך קשה, כל פעם הולך קשה בהתחלה, אבל בסופו של דבר מגיעים, אנחנו רואים שמחירים ירדו, ויש יצירה ברכישות, רואים את כל הדברים, רואים את זה בפועל. המבנה הזה שייך גם לדיור, גם לדיור וגם לבריאות. ולכן, אך טבעי שאדוני השר משתתף כאן ועושה את זה כאן, כי אתה עושה בשני הדברים את הכל. מערכת הבריאות, הייתי בסין עם ראש הממשלה לפני כמה חודשים. שאלתי את שרת הבריאות, כמה בתי חולים יש לה בסין? היא אמרה לי 22,000. אמרתי, איך את מסתדרת עם 22? אני עם 20 לא מסתדר. אבל התשובה קיבלתי מהר מאוד. התוחלת חיים בארץ הוא 84, בסין 73. המערכת הבריאות בארץ מערכת מצוינת וטובה, אבל אין סוף מה שאפשר לשפר ולהוסיף ולשתפר עוד יותר. שר הזכיר קיצור תורים, מה שקורה כאן זה גם לעזור לרופאים. לא סוד שאני חשבתי שהמתמחים צריכים לעבוד פחות שעות, זה לא כרגע הדיון, לא רוצה להיכנס לזה. אנחנו הולכים להביא לאדוני השר שמערכת הבריאות בבתי חולים, בכל בתי חולים, יהיו פול טיימרס. פול טיימרס קרי שרופאים הכי בכירים יקבלו שכר גדול מאוד, גדול מאוד. הבכירים יקבלו פחות, אבל גם במשחק, בכדי הכל שישארו בתוך המערכת, שלא ילכו לאף מקום אחר, שאנשים ידעו שבבית חולים ציבורי, ממשלתי, אפשר לקבל כל הרופאים הכי בכירים כל היום. אבל ברור לכם שבלי השר לא הייתי מקבל את זה. הצוות שלו, יאיר פינס, אני אומר לכם, רן רידניק, חבר צוות, לא קל, אבל מצוין. אני אומר לכם את האמת. אין סוף ויכוחים, אבל אין סוף דברים שהם נותנים, שעוזרים לי. אני אומר את זה, וכן מגיע להם כל הכבוד. אני רוצה לאחל לכם, רבותיי, לקראת השנה החדשה, הרבה בריאות, הרבה נחת, והבית חולים יהיה בעיקר ליולדות, בעיקר ליולדות. אבל אם צריך, אז שיהיה מענה. בעזרת השם, שהברכה המסורתית שאני אומר לכולם, אני אחזור זה בפעם 20. הגפן, ה' הצלחה, ג' זה גזונט, בריאות, פ' פרנסה, נ' זה נחת. אם יש לכם את זה, לא צריך יותר. תודה רבה ושנה טובה.